את ראש הממשלה בנט מדווח על המאמצים של המוסד להשגת מידע בעניינו של רון ארד? המילה שמחה זה הדבר הכי לא מתאים לדבר הזה. אני כבר שנים אומרת שאנחנו לכודים בין מתוסכלי גלעד שליט לבין מתוסכלי רון ארד. מה הסיפור? שאחרי שהסוסים ברחו מהעורווה עושים את מרב המאמצים? המחויבות שדיברת עליה. זה לא מחויבות, זה התחייבות. כמובן שאני גאה במוסד, ללא ספק, האנשים המקצועיים יודעים לעשות עבודה. הבעיה שלי זה עם ראש הממשלה נפתלי בנט, שאני שמחתי עליו שהוא יביא שינוי. ובעצם מה שקורה פה, יש לנו המשך ישיר ואותו התנהלות לגבי השבת הדר ואורון מעזה. החיילים האלה נמצאים במרחק שעה מהאולפן, לא דומה לרון ארד. יודעים בידי מי נמצאים, זה אותו יחיא סנואר שעושים איתו עסקים כל יום. אבל זה לא מעיד על הרצינות, על הנחישות להשיג מידע, ועל המחויבות בסופו של דבר להביא את כולם הביתה, גם את הנופלים. אין שום נחישות. אלפי הזדמנויות היו במהלך 7 שנים. אנחנו מדברים על 7 שנים. באופן שיטתי פספסו אותנו. כל הזמן, למה לא, למה לא, למה לא? אין שום כן בעניין. לא בעניין ההומניטרי להתנות, לא בשום עניין, מחבלים כמובן שלא, אבל מה עם העניין של שומר חומות שעכשיו סוגרים הסכמים של חיי המלחמה? לא היה כדבר הזה בתולדות מדינת ישראל. עם אותו אויב באותו מקום לסגור מלחמה, בלי, ואומר לנו רמטכ"ל, בכלל זה לא היה בתכנון להחזיר אותם. עכשיו, הדבר הזה הוא בלתי נסבל. זה הרמטכ"ל אומר לכם לאחרונה? אמר לנו בפגישה האחרונה רמטכ"ל בצורה מפורשת. עכשיו, אני רוצה לקרוא מפה לראש הממשלה נפתלי בנט, שאנחנו מכירים אותו שנים רבות, תתעורר, הבטחת ממשלת שינוי, תשנה את העובדות, אל תחזור על מקרה רון ארד. תחזיר את הדר ואורון והאזרחים מעזה כאן ועכשיו, זה הזמן. ישבתם אצל נפתלי בנט, העליתם בפניו את הטיעונים שלכם, הסברתם לו את התסכול שלכם והצעתם לו כיווני פעולה. מעבר לזה, שמחה סרטט לו את כיווני הפעולה והוא גם לקח את הנייר של שמחה, אבל הוא לא אמר כלום והוא לא עושה כלום. לעומת זאת, יש לנו עדות, מה שאנחנו חווים זה רק שסוגרים לנו את כל הדלתות במציאות של היום, ויש לנו מתאם שבויים ונעדרים 4 שנים שלא מביא את התוצאות. ובמסורת של מדינת ישראל, מטעמים הוחלפו כשהם לא הביאו תוצאה. תראי, אירון בלום הוא אחד אנשי השבק המנוסים שמכיר את הזירה. אין לי שום אבל בעיה. אבל השאלה היא המהלכים הוא שלכם. הוא לא מביא תוצאה, אבל זה לא סידור עבודה, שליחות. כן, אבל הוא שליח של ממשלה. ואני שואל עוד פעם, האם הדרישות שלכם למהלכי חנק, ללחץ וכוח מול החמאס, הם לא בעייתיות, מכיוון שזה יוביל להסלמה, זה יוביל לאימות, זה יוביל לעוד הרוגים, זה יוביל לנזק? באמת. רגע, אבל לא בטוח שזה יביא את התוצאה. נו באמת, את הפזמון הזה אנחנו כבר שומעים 7 שנים. אז מה? אין לנו אימות, אין לנו משברים, הכל הכתפיים שלנו די עם השטויות האלה. סליחה שזה לא באופן אישי, זה עם השטויות שמאכילים אותן. לא, צריכה להגיד את מה שאת חושבת. זה חרטה, כמו שאמרתי כבר פעם באחד האולפנים. אנחנו במציאות שהתבלבלו ושכחו מהאויב, הפכו אותנו לאויב. האויב יושב בעזה, קוראים לו יחיא סנואר, הוא מחזיק את הדר ואורון, שר הביטחון לשעבר של החמאס בזמן צוק איתן. זה האיש שעושים איתו עסקים יום-יום. לא צריכים להרעיב אותם ולא צריכים לעשות כלום. אבל אני חוזרת עכשיו מארצות הברית, כשהנשיא ריבלין לקח אותי במשלחת, פגשתי בכירים בממשל האמריקאי. לכולם ברור, אנחנו הולכים לעשות השקעות בעזה, כמו כל השקעה, אתה דורש ביטחונות, הדבר הראשון, תביא את החיילים בחזרה. מה הסיפור? תראי, בממשלה הזאת יושבים אנשים שהיו באותו קבינט בדיוק. של צוק איתן. יושב שם לפיד וליברמן ובנט, וגם שר הביטחון גן שהיה הרמטכ"ל. אתם יושבים עם הרמטכ"ל לשעבר גן, שהוא היום שר הביטחון. הוא לא מרגיש את המחויבות הזאת לדעתך? בוא נזיז את המילה מחויבות. המילה הזו אין לה משמעות, כי אין אחראי בדבר הזה. יש מילה, חייל צה"ל של מתגייס, הוא אומר, אני מתחייב, הדר התחייב, כל הילדים שלי התחייבו. אז בואו נדבר על התחייבות. כשבהתחייבות, אתה יודע להצביע מי אחראי. עכשיו, אנחנו מדברים במצב אבסורדי, פרדוקסלי לחלוטין. יש לנו שר ביטחון, שהוא רמטכ"ל צוק איתן, הוא שלח את הדר למותו. אמר את זה וינטר לפני כחודש. ויש לנו את הרמטכ"ל של היום, אביב כוכבי, שהוא ראש אמן של צוק איתן, שהוא שלח את הדר ונתן את חוות הדעת המודיעינית. עכשיו, תקשיב, הסיפור הזה עבר כבר את גבול הטעם הטוב. התפכחנו, לא עובד פה היגיון. עובדים פה פעלולים פוליטיים, פעלולים עסקיים, כי מול עזה יש המון כסף. השאלה שמישהו צריך להעיר בכל רם וחזק, זה למה ממשיכים עסקים כרגיל בעזה, אחרי מלחמה, בלי לדרוש את החיילים. אחרי שומר חומות אמרו שלא יכניסו סחורות והכניסו לאחר מכן, או שיחיא סנואר עכשיו בקהיר, והוא בעצם מי משחק במי? מי מוביל את מי? חמאס אותנו, אנחנו אותם. חמאס אותנו, בוודאות. בוודאות. הפרסמות בשבוע שעבר סיפרו שיחיא סנואר והניה מגיעים לקהיר, התרדמויות, פריצת דרך, ואני מבררת פה בכל כוחותיי לדעת איזה נציגות ישראלית הייתה שם.
אולי אתם יודעים את התשובה? עכשיו, הדברים האלה הביאו אותנו למצב שאנחנו מבינים שההיגיון כבר לא עובד. ואני פה פונה לכל האימהות שמגייסות חיילים, ומצפות מנפתלי בנט ושר הביטחון גנץ, שיחזירו את החיילים בכל מצב. ואם ישתנו כללי המשחק, וכל הזמן אומרים לנו לא, לא, לכל דרך פעולה, כמו שאמרו אצל רון הרד 35 שנה, אז תגידו, תגידו לכל האימהות בלשכת גיוס, שזה המצב. אז בעצם את אומרת לנפתלי בנט, אני לא רוצה להיות... אני לא אהיה רוד ארד, כי אני אלך להביא בעצמי את הדר, ואנחנו ניפגש פה אחרי שאני אביא את הדר, ובדרך שאנחנו נטווה אותה, ובעוז וענווה, ולא מתוך קנייה לחמאס, אלא מתוך גאווה לאומית וישראלית. לאה גולדין, אמא של הדר גולדין, תודה רבה שבאת לאולפן. תודה רבה לך.